מה הקשר בין הבגדים שאני לובשת לבין השמירה על חיילי צה"ל? אז יש פסוק מדהים שאומר, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחנך, והיה מחנך קדוש. אם אני רוצה שהשם מתהלך בקרב החיילים, והמחנה יהיה קדוש, ויהיה שמירה, ולא תיפול מראשם שערה אחת ארצה, אני חייבת להתלבש בתודעה ובהרגשה שהשם מתהלך לידי. וברור לך, אחותי היפה, שאם אני מרגישה שהשם נוכח לידי והוא מתהלך כאן, יש חלקים בגוף שאני לא אראה, נכון? לכן, כשאני בוחרת בגדים, אני רוצה להתלבש בהתאם לכך שהשם יהיה בקרבנו ויהיה בתוך המחנה. אני לובשת חצאית שמכסה את הברך. אני לובשת שרוול, מכסה את הידיים, ואני סוגרת פה את הפתח. אני מבינה שזה לא ראוי שזה יהיה פתוח אם השם נמצא איתנו כמו שאני מרגישה מול ספר תורה. אם אנחנו רוצות שתהיה שמירה מעולה, אנחנו חייבות להיות בתודעה ובלבוש שהשם מתהלך במחנה, וכך השם ישמור על החיילים שלנו, אמן!